שמי לורה ורטון, אני חברה מועצת העיר מטעם מרץ מהאופוזיציה לברקת, ואנחנו פה כדי לתמוך בתושבי סילואן, תושבי עיסאוויה, גם בסילואן האמת וגם באבו תור וכל מקומות שחסומים, ולהגיד שאנחנו רוצים לעזור לכם, רוצים שיורידו את המחסומים, רוצים שיתנו לכם לחיות חיים מכובדים, ואנחנו עובדים על זה כדי להוריד את המחסומים, ואנחנו רוצים לחיות איתכם בשלום, לעזור לכם ולדאוג לכך שתוכלו לנהל חיים תקינים. יש גם דברים לטווח ארוך שצריכים לעשות אותם, לדאוג לתשתיות פה, ואנחנו פה גם סתם להביע סולידריות, להראות שאנחנו איתכם, והרבה מהציבור באמת יודע, מבין שמה שעושים פה זה לא צודק, זה רע, זה עוול, זה עונש קולקטיבי שאין לו הצדקה. אני מקווה שנצליח בדרכי שלום לפתור את הבעיה, לשפר את המצב ולהגיע